ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שכאן להעתיק פירות שבת. אמן. רק עכשיו תורים, מה אתם רוצים? אמן. זה מתל אביב! זה מתל אביב! זה ביוב! לך אדוני! פודה! רק אני אבא בכל גמלה! שתפו את הקוץ בשירותים! תודה, לחם. יש מי שרוצה עם מוכנים שתשכח תודה. הבאתם לכם מה או לא? כתוב לך לא, לא שבת ותשכח שבוע אנחנו נשאיר את זה גם לפולין. אמא ואבא. היום הוא משאיר את ליאת בשבת בשביל ליאת אותנו. אוהבת השבת אמא ואבא. כן, בגלל שהיא עשתה את זה שעבר. אז למה לא למה איך זה הולך? אוקיי, תקשיבו, שבוע הבא